אוקיי, אני אעשה את המצגת בעברית, אז כן, כן. זה או זה או בצרפתית, איך שאתם רוצים, אחד משניהם. אוקיי. אז קודם כל, אנחנו מאוד שמחים להיות פה היום, לקחת חלק מהיום הזה. אני חושב שזה יום מדהים, ואני מאוד שמח שאיבי החלטנו לקחת חלק מזה. ותודה לאורן על כל הארגון הזה, אורן, סליחה. זה התרגום בצרפתית פשוט. טוב, שמי יאן שלי, אני מנהל חדשנות באיבי. אני גדלתי בצרפת 20 שנה, כמו שאתם שומעים. אני גם אעשה קצת טעויות בעברית, אז תסלחו לי על זה. הגעתי לארץ כדי לעשות צבא לפני 15-16 שנה. זה אני, לא יודע אם מזהים את זה, אבל כן. אומרים לי שאני עדיין דומה לזה, אבל... והצטרפתי לאיבי לפני 10 שנים. שנתן לי הזדמנות גם לטוס לחו"ל בצרפת, לאירופה וגם בארצות הברית ברילוקיישן, וחזרתי לארץ לפני 6 שנים. והיום אני מוביל את התחום של החדשנות. והיום אני אספר לכם על כמה נושאים. אחד, אני אספר לכם על הנושא של חדשנות באופן כללי. אספר לכם על חברות שלא הצליחו לעשות חדשנות ולזהות הזדמנויות. על חברות שעושות את זה טוב היום ומצליחות באופן כללי. ובסוף אני אספר לכם על כמה טכניקות שאיבי או חברות גדולות משתמשות כדי לעשות חדשנות. בסדר? עכשיו יש לי פה איזשהו אתגר קטן, יש לי 18 דקות, 60 סליידים, אז תשבו כמו שצריך. מתחילים, מעכשיו. אז בואו נתחיל כרגע בין ההבדל בין innovation להמצאה, כאילו המצאה וחדשנות. הרבה פעמים אומרים, לא צריך להמציא את הגלגל. אני חושב שזה מושג שכל אחד משתמש בו. ויש כמה דוגמאות שאני חושב שמעניינות להכיר. את המנורה. אם שואלים את האנשים מי המציא את המנורה, רוב האנשים יגידו... יופי. יפה. אז מישהו היה בהרצאה שדומה. אז כן, אז בדרך כלל אנשים יגידו שזה אדיסון, מה שהציע את המנורה, אבל מישהו לפני זה, 50 שנה לפני זה, שנקרא דייווי אמפרה, המציא את המנורה. אבל מה הייתה הבעיה? המנורה שהוא המציא החזיק רק 5 שעות. אוקיי? ואדיסון הצליח לגרום לכך שזה יחזיק 1,500 שעות. בגלל זה זוכרים אותו היום, ולא את הבחור שעומד מאחוריי. עוד דוגמאות נוספות בתחום של social network, או רשת חברתית. אז אני מאמין שאתם מכירים רוב החבר'ה שנמצאים שם. לינקדאין התחיל ב-2002, פייסבוק אחרי זה ב-2004, פליקר ב-2004. רוב האנשים מכירים את החברות הגדולות. אבל מי שהמציא באמת לפני זה גם היה את פרנסטר, אם אני לא טועה, בשנת 2000, אבל הרבה לפני זה, ב-1997, מישהו בשם אנדרו המציא חברה בשם 6 Degree, אוקיי? החברה הייתה קיימת במשך 3 שנים ואחרי זה סגרה. אוקיי? אז פייסבוק, טוויטר, לינקדאין לא המציאו את הסושיאל נטוורק, היה המצאה לפני זה, פשוט השתמשו במוצר קיים ושיפרו אותו על פי הצורך של היוזר. מנוע חיפוש אותו דבר, אני מאמין שאם אני שואל את הבת שלי מי המציא את המנוע חיפוש, תגיד לי גוגל, היא בת 9, כל דבר שואלים למנוע חיפוש היום. פעם היו משתמשים באנציקלופדיה, מחפשים תשובות לכל שאלה. היום רוב האנשים, 70% מהאוכלוסייה, משתמשת בגוגל כמנוע חיפוש, ועוד חברות אחרות. הרבה לפני זה היו חברה כמו אסטאביס, תודה רבה על זה, אחלה. שקמו הרבה לפני זה, היו גם לפני זה עוד חברה שנקרא ארצ'י, שגם המציאה את המנוע חיפוש, אבל הוא לא היה מבוסס על קורי של בן אדם, הוא היה כאילו יותר ספציפי, אבל גוגל לא המציא את המנוע חיפוש, אוקיי? ואת המסר שאני רוצה להעביר פה, שלא צריך תמיד כאילו להמציא את הגלגל. מספיק לקחת מוצר, להבין את הצורך, לשפר אותו, ולהקים חברה. עכשיו בואו נדבר קצת על חברות שלא הצליחו לזהות את הצורך הזה. אז אני מבין שיש קהל פה שכבר יודע את התשובות, אז אני אשאל בכל מקרה, קודק אתם מכירים? יופי. קודק התמצא בנושא של פילים, הם התחילו, אני לא יודע אם אתם יכולים לראות פה, ב-1850, עסק משפחתי, זה הדרך שלהם, עד 2012. אוקיי? ב-2012 פשטו רגל, הם עדיין קיימים היום ומנסים להמציא את עצמם. אבל הם עברו דרך ארוכה, ומה שמעניין עד 2012 זה שהם המציאו את הדיגיטל קמרה הראשון. אחד מהמפתחים שלהם, אחד מהאינג'יניר שלהם, המציא את הדבר הזה שאתם רואים פה, שדי גדול, קצת קשה כאילו להסתובב עם זה היום, אבל יש קלטת כמו של פעם, וזה היה מקליט פשוט על קלטת.
הוא המציא את המוצר, הוא בא להנהלה, אמר להם, המצאתי משהו שנקרא דיגיטל קמרה, ואמרו, אנחנו לא ניקח את זה בגלל שכנראה שזה ישבור את הביזנס שלנו, מבחינת למכור את הפילים. וכן, בדיוק. ולא הסכימו לקחת את זה. ובסוף דבר פספסו את הנקודה הזאת, והיום נמצאים במקום שבו הם צריכים להמציא את עצמם מחדש. דוגמה נוספת, בורדר, בארצות הברית, חנות שמוכרת ספרים אופליין, השקיעה המון בנושא של אופליין, בנו חנויות בכל ארצות הברית, הם הבינו שספרים פיזיים זה דבר הנכון, לא השקיעו שום דבר בעולם אונליין, או אפילו באי-בוק, מה שקרה שסגרו פשטו רגל בגלל כל העולם של אונליין ודיגיטליזיישן, כמו קינדל של אמזון ועוד הרבה טאבלטים שמשתמשים היום כדי לקרוא ספרים. בלוגבאסטר? כולם מכירים, נכון? אתם זוכרים שהיינו צריכים להחזיר את הקלטת, אבל להחזיר אותה אחורה לפני שמחזירים את הקלטת? נכון שזה היה מבאס? נכון. משהו סופר מעניין בנושא הזה, שב-2004 היה להם אופציה לקנות את נטפליקס. אם אתם מכירים היום את נטפליקס, ב-50 מיליון דולר, ובסופו של דבר ויתרו על זה, והיום נטפליקס היא חברה שקיימת מ-1997, ודי מצליחה בתחום של סטרימינג. טאוור ריקורד אותו דבר, אני מאמין ש-CD, לכולנו היה CD בבית, זה שייך קצת למוזיאון היום. גם לא הצליחו לזהות את הצורך של לעבור לנושא של דיגיטל, ובסוף של דבר יש הרבה חברות כמו ספוטיפיי ועוד הרבה אחרים שנותנים את האפשרות לשמוע מוזיקה היום ברשת. אוקיי? Fortune 500, זה מגזין שיוצא פעם בשנה. ב-1956 היו 500 חברות בתוך הספר הזה, בתוכם 430 סגרו היום. אוקיי? באיזה שנה? 1956, מה שכתוב פה למעלה, כן. שזה החברות הגדולות, זה לא החברות הקטנות, המפלצות שפשוט סגרו עד היום. בואו נדבר קצת על חברות שכן לוקחות סיכונים. כל הנושא הזה זה לקיחת סיכונים, וחברות שעושות את זה כמו אפל, שהתחילו עם מחשבים, ממחשבים עברו למוזיקה, לאייפודים, ואחרי זה לטלפונים. משקיעים המון בדיזיין, איך המוצר נראה. באותו צורה שהם משקיעים במוצר עצמו, זה גם המוצר צריך להיות תכשיט, הוא צריך להיות סופר יפה כדי שאנשים ייהנו ממנו. ב-2007 יצאו עם הסמארטפון את האייפון הראשון, ב-2007. היו הרבה לפני זה, אבל לבחינת השימוש שלו הוא הרבה יותר חלק. הם הצליחו לפרוץ, אם עד עכשיו השימוש של הסמארטפון 2007 הוא לא היה כזה טריוויאלי, הם הצליחו לעשות שינוי. היום היה מחקר הזה לפני כמה זמן לגבי הנושא של סמארטפונים ואנשים שיש להם סמארטפונים, והיום 80% מהאנשים שיש להם טלפונים סלולריים או סמארטפונים, בתוך ה-15 דקות הראשונות של היום, בודקים את הטלפון שלהם. לפני שהם מצחצחים שיניים, לפני שהם מוצאים את הכלב, לפני ששותים קפה, דבר ראשון, פותחים את הטלפון ובודקים את מה שיש להם בטלפון. אוקיי? זה הפך להיות חלק מהחיים שלנו. ואני חושב ומאמין שזה באמת התחיל ברגע שהטלפון שנקרא אייפון התחיל באמת כאילו לצאת החוצה. הם לוקחים סיכונים, יצאו עם אייפד, יצאו עם שעונים, כל הזמן מנסים להמציא ולחדש את עצמם. עוד חברה שנקראת גוגל, שפירקה את עצמה לשני חלקים לפני כמה חודשים, את ה-core business שלהם, מנוע חיפוש, מאפ, יוטיוב וכו', ואת כל הדברים החדשים שהם הולכים לפתח בעתיד. אוקיי? הם עושים הרבה דברים חדשים, את הגוגל גלאס ניסו, לא בהכרח הצליח, אולי זה לא הזמן הנכון, אולי זה לא היה מספיק טוב עדיין, אבל כל הזמן מנסים להמציא ולהוציא דברים חדשים. קרומקאסט ואת האוטו החמוד הזה, שמאפשר לעצמה, כאילו שנוהגת את עצמה לבד, גוגל עושה חדשנות בצורה מדהימה. בואו אני אשתף אתכם במה eBay עושה בתחום של חדשנות היום ואיזה טכניקות אנחנו משתמשים. האקתון הוא אחד מהדברים המוכרים, אנחנו מביאים אנשים לתוך אולם או לתוך מקום מסוים ומבקשים מהם לפתח במשך 24 שעות, 48 שעות. זה חוויה מדהימה, זה שיתוף פעולה ש-eBay עשתה עם Y Generation או Y Hacking Generation לפני כמה חודשים. ילדים מגיל 15 עד גיל 20 באו לוויקס, היה שיתוף פעולה עם וויקס, ופיתחו במשך 24 שעות מוצרים של גיימיפיקיישן על מובייל, מבוסס על ה-API של eBay. חוויה מדהימה, כאילו להיות חלק מזה, לקחת חלק מזה ולראות את האנשים לפתח במשך 24 שעות זה דבר מדהים. בסופו של דבר יוצא אולי רעיון
משהו נחמד, אבל את השיתוף פעולה ולראות את העתיד שלנו, את האנשים שהולכים בסופו של דבר להגיע לחברות הגדולות, לראות אותם ולהיות חלק מהחוויה הזאת, זה דבר מדהים. עוד תוכנית אחת שנקראת אינובוס, שזה המערכת הפנימית של eBay שמאפשרת לעובדים לפתח סטארט-אפ בתוך החברה. נותנים להם את כל הכלים להרים רעיון, לעשות מחקר שוק, לפתח את המוצר, להציג את המוצר, ומי שזוכה נוסע לארצות הברית כדי להציג את המוצר עצמו להנהלה. מי שזוכה בארצות הברית גם מקבל זמן וכסף כדי לפתח את המוצר במשך השנה הבאה. עוד שיטה של חדשנות פנים-ארגונית. מה שמעניין זה שב-2007 אתם מכירים את האפליקציה של eBay במובייל, שמאפשר לקנות ולמכור דברים אוקיי, אני ממליץ לכל אחד מכם להתקין את האפליקציה. האפליקציה יצאה ב-2008, מה שמעניין שהרעיון להקים אפליקציה יצא ב-2008 אחרי שהאייפון יצא, וזה התחיל מרעיון של אחד מהעובדים בתוך החברה. הוא חשב שזה דבר נכון לעשות, הוא עשה את הסטארט-אפ הקטן בתוך החברה, ולקחו את זה קדימה. ו-eBay הייתה אחד מהאפליקציות הראשונות בתחום של e-commerce שהיה נמצא בסמארטפונים. Innovation Team, יש קבוצות בתוך eBay שעושים חדשנות. ככה הם נראים. חלק מהדברים אנחנו מנסים כל הזמן לפתח דברים חדשים, בדרך כלל זה תקופות קצרות, זה כמה חודשים, כדי להוציא מוצר, לראות את ההתעניינות, אם יש באמת צורך במוצר עצמו. אחד מהמוצרים שיצאנו לפני שנתיים, זה בתוך הגוגל גלאס, לאפשר לאנשים להיכנס לחנות, להסתכל על מוצר על הברקוד, ולהציע לו את ההשוואת מחירים אונליין על המוצר הספציפי הזה. עוד דבר נוסף, eBay Valet, שעוזרת לסלרים שמתקשים למכור בתוך המערכת של eBay, שולחים את המוצר על איזשהו מקום מסוים, ו-eBay מוכרת עבורם את המוצר. מה שהם צריכים זה לקחת תמונה, איזשהו טייטל קצר על המוצר, ואנחנו נדאג למחירה של המוצר. עוד דבר נוסף שנקרא Community Program, פתחנו לפני 3.5 שנים מעבדה של ביג דאטה. אנחנו מזמינים סטארט-אפים ואנשי אקדמיה לבוא עלינו למשרד ולעבוד איתנו על הדאטה של eBay. יש לנו 170 פטאבייט של דאטה במערכת שנקראת אדופ. נותנים גישה, נותנים את האפשרות לשחק עם הדאטה, להבין מה זה ביג דאטה, כדי בסופו של דבר לכתוב מאמרים או להוציא מוצר כסטארט-אפ. ככה נראית המעבדה. והדבר האחרון, החלק האחרון שגם מאוד מעניין, זה כל התחום של Merge and Acquisition. eBay כחברה גדולה גם עושה רכישות. ויש כמה סיבות, אני רק שמתי פה כמה מהם, אבל הסיבות הגדולות שעושים רכישות בדרך כלל זה או Talent Acquisition, כדי להביא אנשים חזקים בתוך החברה, או לחפש איזשהו IP מסוים, טכנולוגיה ש-eBay מעוניינת כאילו לרכוש, או לעשות expansion. eBay נמצאת בארצות הברית, באירופה, באסיה, יכול שגם בהודו, בהרבה מדינות, אבל אנחנו רוצים להיכנס לאיזה שוק ספציפי, ואנחנו רוצים כבר איזשהו מוצר שכבר נמצא שם. השקעתי המון בסלייד הזה, רק שתדעו לכם. אתם שמים לב שזה אחד או... אז אם יש דבר אחד שאתם צריכים לזכור מהפרזנטציה הזאת, הדבר הזה, אני חושב שכל אחד, וזה לא המשפט שלי, אני שיניתי אותו ממש טיפה, כל אחד יכול לעשות innovation. זה כל הנושא של חדשנות הוא ניתן לכל אחד, צריך לקחת סיכוי בסופו של דבר. אנשים שיקחו סיכוי בסופו של דבר יצליחו. אני מקווה, אני לא יודע אם זה מתחבר להרצאה הבאה של אייל, אבל לקחתי את המשפט הזה מאיזשהו סרט, שכל אחד יכול... everyone can cook. מה זה? כן? ואני באמת מאמין ככה, שכל אחד יכול לעשות חדשנות. תודה רבה לכם.